רציף אל מעבר לקו הצהוב. זו חולפות רכבות מהירות. נא להתרחק משפת הרציף אל מעבר לפס הצהוב. תודה. למען בטיחותכם, הנכם מתבקשים להיזהר בזמן העצירה ובמהלך הירידה מהרכבת. נוסעים נכבדים, נוסעים היושבים בקרונות האחרונים עם כיוון הנסיעה מתבקשים להתקדם למרכז הרכבת על מנת לרדת בבטחה בתחנה זו. התחנה הבאה, בית יהושע. למען בטיחותכם, הנכם מתבקשים להיזהר בזמן העצירה ובמהלך הירידה מהרכבת. נוסעים נכבדים, נוסעים היושבים בקרונות האחרונים עם כיוון הנסיעה מתבקשים להתקדם למרכז הרכבת על מנת לרדת בבטחה בתחנה זו. The show will suffer.